את רבי שמעון בר יוחאי, הוא מדליק כל יום מדורה ליד המערה שלו. אם אתם רוצים לבין הארץ, בין השלמות הקוסמית, בין הקדוש ברוך הוא, לבין כל מה שקורה בנקודות ההפרדה, בגופניות, וכדי לחבר ביניהם צריך את האש, את הנר. הנר בנוי משני רובדים. תסתכלו על איך האש דולקת אחר כך, תראו. על כנפי הפחד והפצע עכשיו אני בדרך אליך, וכל הדברים שם בהם ממש עכשיו נאחזים כל כך חזק, ובראת אותי יצרים יצרים, ונשארתי כאן חלולים חלולים. אש לא מאוסנת של אמת בלי חסד גוף שאין בו קודש גוף ורק בלוז ראש חודש. בסוף הם ננעלו בזעם, הם שסגרו אותי פעם עם כל הדברים שם בהם חיים, ובראת אותי יצרים יצרים, ונשארתי כאן חלולים חלולים. אש לא מה העניין בין ל"ג בעומר לחלקה? אלא שצריכים לדעת שכל השערות הן שערות של דינים, וכל הדינים מתמתקים על ידי כך שמורידים משערות הראש, מכיוון שאי אפשר לקבל דרך שערות הראש, ויש תיקון מיוחד. ובראת אותי יצרים יצרים, ונשארתי כאן חלולים חלולים. אש לא מאוסנת של אמת בלי חסד גוף שאין בו קודש גוף ורק בלוז ראש חודש. בעל הסולם בנה לנו תלמוד מסודר שאותו צריכים ללמוד כדי להבין את הזוהר הקדוש וכדי להבין את דברי הארי הקדוש. המדרגה שמקשרת את פנימיות הלב, פנימיות הגוף, לאבינו שבשמיים. הוד זה בית המקדש. מדרגת הוד שבהוד זה היום. עוד יש לומר שהוד שבהוד מסיים את כל הבחינות של הגבורות שבאים בזה אחר זה, אחר כך נשארים רק הכוללים. כבר מותר מהיום לשמוע מוזיקה, פחות ימי אבלות קצת הולכים ופוחתים, הם נגמרים, הם בשלהי הימים האלה, ולכן מותר מהוד שבהוד כבר להתחיל יותר לשמוח, להתחיל להכין את עצמנו לחג השבועות, לחג מתן תורה, שיהיה בעזרת השם לא רק מתן תורה שנותנים לנו מלמעלה, אלא גם חג של קבלת תורה. אבל זה תלוי בנו בכמה נכין את עצמנו.
עכשיו אני בדרך אליך, וכל הדברים שם בהם ממש עכשיו נאחזים כל כך חזק, ובראת אותי יצרים יצרים, ונשארתי כאן חלולים חלולים. אש לא מאוסנת של אמת בלי חסד, גוף שאין בו קודש.